ועדת שרים לחקיקה אישרה את הצעת החוק של חבר הכנסת רוברט אילטוב מישראל ביתנו, לפי הצילום והפצה של לוחמי צה"ל במהלך פעילותם יחשבו לעבירה פלילית שתגרור מאסר לתקופה של בין 5-10 שנים. הוועדה הדגישה כי היא מתנגדת לנוסח המקורי של החוק וכי תתמוך בהבנות שהושגו למיתון עונשי המאסר לתקופה שבין 2-3 שנים. הצעת החוק תעלה להצבעה בקריאה טרומית בכנסת ביום רביעי. ברך על כך שוועדת שרים לענייני חקיקה תומכת בצעת החוק. חיילינו נשלחים למשימות והם לא אמורים להתמודד מול המתקפה במישור התקשורתי או מדיני. זה תפקידנו ליזום חקיקה אשר תגן עליהם מפני פעילי שמאל שממומנים על ידי מדינות זרות. הצעת החוק תשים סוף לתופעה פסולה ותאפשר לחיילינו לעמוד במשימותיהם. כן, נועם, איך רואים את הצעת החוק הזאת במערכת הביטחון? אני חושב שצהל ישמח מאוד אם ירחיקו ממנו כל מיני ארגוני שמאל עם מצלמות שדחופות לחיילים מתוך הפרצוף, אבל גם במערכת הביטחון, גם בצהל, מבינים שהמרחק בין הצעת החוק לבין המציאות הוא מרחק גדול מאוד, וספק אם בכלל הסיפור הזה באמת יסייע להם בסופו של יום בשטח, וגם צריך לומר, חלק גדול מהאוכלוסייה הבעייתית, החוק הזה כנראה לא יחול עליה. יש פה חוק שצריך לחשוב טוב טוב, כן. אם רוצים באמת ליישם אותו, איך לנסח אותו, כן, קודם. כן, שמענו היום ריקלין גם דאגה לגבי מה יחשוב העולם על הצעת חוק שכזו. תשמעי דנה, בכל הכבוד, מדובר בחבורה של בוגדים שפוגעת כמעט בקודשי ישראל. צהל והפעילות שלו בעיניי זה קודשי ישראל. אסור להפריע להם, אסור לאיים עליהם, אסור לגרום לכך שיעמידו אותם לדין, שירדפו אותם בכל העולם. את חבורת הבוגדים הזאת צריך לנטרל כמה שיותר מהר, בצורה חוקית. זה הדבר הכי הגיוני, זה אותם אנשים שמקבלים כסף מממשלות אירופה. תראי את הפרדוקס המטורף שקורה פה. ישראל מנה עשרות פיגועים באירופה. הצלנו מאות אירופאים. במקביל שאנחנו מצילים חיי אדם באירופה, האירופאים שולחים כסף לכל מיני ארגוני BDS להילחם בנו בצהל. זה חוק הגיוני, חוק שחבל שלא בא מזמן לעולם, ואני מקווה מאוד שהוא כן יעבור. תודה רבה.